שלום וברכה, מסכת קידושין דף ל', אנחנו מתחילים בדף כט עמוד ב', שורה תשיעית מלמטה. ואגב כך שהגמרא דנה בהקדמת נישואין ללימוד תורה, מספרת הגמרא, משתבח לרב חיסדא, רב חיסדא היה משבח לפני לרב הונא, בדרב המנונה, דאדם גדול הוא. אמר לו, רב הונא לרב חיסדא, כשיבוא לידך רב המנונה, אביהו לידי. ואכן כך היה, כי עתה, כשבא רב המנונה לפני רב הונא, חז יאיראה רב הונא, דלא פרי סודרא. שרב עם נונה לא היה פורס סודר על ראשו כדרך הנשואים שהיו רגילים לכסות ראשן. המגן אברהם כותב שמשמע מהסוגיה שלנו שבחור שלא נשא אישה לא היה מכסה ראשו בטלית אפילו תלמיד חכם. והמעריל שדבריו הם המקור להרבה ממנהגי האשכנז כן כותב בארץ מולדתי בריינוס שנוהגים שגם נערים גדולים אין מתעטפים בציצית עד שנושאים אישה סמכו את זה על מה שכתוב גדילים תעשה לך ובסמוך כתבה התורה כי כך איש אישה. ועל סמך דברי המעריל האלה נהגו בחלק מקהילות האשכנזים שאין הבחורים מתעטפים בטלית עד הנישואים אבל הרב עובדיה בלקוט יוסף פוסק שמנהג הספרדים כך הוא גם בחורים שעדיין לא נשאו אישה ראוי שיכסו את ראשם בטלית בעת התפילה ובפרט בתפילת הלחש. והוא מביא בשם היבט שמה שמדובר בגמרא אצלנו לא מדובר על ציצית אלא גבי סודר ואינו עניין לציצית כלל ולכן כתב היבץ שיש גגאי ביד המגן אברהם, והעיקר הוא שאין חילוק בזה בין נשוי לאינו נשוי שהם מתעטפים בטלית וגם מכסים את ראשם בטלית כשמתפללים, וכדברי היבץ כתב גם על חמד. כך או כך, אמר לרב הונא לרב ימנונה, מה איתה מה לא פריז סודרה? מדוע אתה לא פורס סודרה על ראשך? אמר לי, ענה לו רב ימנונה מפני דלונה נסיבנה, אני עדיין לא התחתנתי. וכאשר שמע רב הונא את התשובה הזו, האדרינו לאפי מיני. הוא החזיר, תראה דלא חזית לאו לאפאי שאל תראה לפניי עד אין הסבת עד שתתחתן. וזה מפני שרבונה לטעמי לשיטתו דאמר שבין עשרים שנה ולא נשא אישה כל ימיו בעבירה. שואלת הגמרא על דברי רב הונא, בעבירה סלקא דעתך? האם יעלה על דעתך שהוא כל ימיו נמצא בעבירה גם לאחר שהוא התחתן? אלא אומרת הגמרא, אימא תאמר שצריך לגרוס בדברי רב הונא שהוא כל ימיו גם לאחר שהוא התחתן בהרהור עבירה. כי הוא הכניס לעצמו מחשבות לא ראויות לראש לפני שהוא התחתן. אמר רבא, וכן תנא, וכן שנינו בברייתא דבי, בבית המדרש של רבי ישמעאל. עד עשרים שנה יושב הקדוש ברוך הוא ומצפה לאדם מתי יישא אישה, אישה. כיוון שהגיע האדם לגיל עשרים ולא נשא אישה, אומר הקדוש ברוך הוא, טיפח בעצמותיו. ומספרים על רב אברום שפירא, זכר צדיק לברכה, שהיה ראש ישיבת מרכז הרב, דור עשרים ושבע לרש"י, ומשפחתו הייתה מיוחסת לעזרא הסופר. שכאשר הגיע גיל 20 והוא לא התחתן, שאלו אותו האם הוא לא פוחד שהקדוש ברוך הוא ייפח עצמותיו, אז הוא ענה שהוא מעדיף שהקדוש ברוך הוא ייפח את עצמותיו, ולא שאשתו תיפח את עצמותיו. ובאותו עניין מספרת הגמרא, אמר רב חיסדא, היידה עדיף נא מחבריי, זה שאני. עדיף על פני חבריי שאני לומד בתורה בטהרה יותר מהם, זה מפני דנסיבנה בשיצר, שהתחתנתי בגיל 16, עשרה, ויהבנה נסיבנה בארבע עשר, ואם הייתי מתחתן בגיל ארבע עשרה, הפכנו דף, ואמין על הסטן, גירה הייתי אומר לשטן, חץ בעיניך, זאת אומרת, אצבע בעין. כלומר, הייתי מתגרה בו, ושטן הוא יצר הרע, ואני לא הייתי מפחד שיחטיאני. ובאותו עניין, אמר לרבה לרבי נתן ברמי, עד ידך על צווארי דברך, בעוד שידך תקיפה על בנך קודם שיגדיל ולא יקבל תוכחתך, השיאו אישה. והגיל המדובר הוא משיצר ועד עשרים ותרתי, שש עשרה ועד עשרים ושתיים, ואמרלה, ויש אומרים שהגיל הזה הוא מטמן עשרה עד עשרים וארבעה, מגיל שמונה עשרה עד גיל עשרים ש-16 או 18 זה גיל המינימום להתחתן, וצריך לעשות מאמץ לחתן את הילד לפני שהוא עובר את גיל 22 או 24. פירוש אחר מביא רש"י, שדברי רבא לא מתייחסים לנישואים, אלא שבשעה שידך תקיפה על הילד, היבא זהיר ללמדו תוכחות. ופחות מגיל 16 או 18 אין בילד דעת לקבל תוכחות כל כך, ויותר מ-22 או 24 יש לחוש שהוא כבר לא ישמע לתוכחות של האבא. אבל כמו שאומרים, הניסיון הוא המורה הכי טוב, וכל אחד רוצה אותו כמורה פרטי. ואומרת הגמרא, שהמחלוקת על הנוסח בדברי רבא לגבי האם זה מגיל 16 עד 22 ומשמונה עשרה עד 24 כתנאי, היא כמחלוקת התנאים הבאה, שנאמר בספר משלי, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. ונחלקו בדבר רבי יהודה ורבי נחמיה. חד אמר שהכוונה משיצר ועד עשרים ותרטין, מגיל שש עשרה עד עשרים ושתיים, וחד אמר מטמן עשרה ועד עשרים וארבעה, משמונה עשרה ועד עשרים וארבע. שהחינוך בגילאים האלה מקנים לילד את הדרך שהוא כל ימיו יהיה מתנהג בו. ועוד בעניין לימוד תורה של האבא לבן, שואלת הגמרא, עד היכן חייב אדם ללמד את בנו תורה? ובשלב הזה הגמרא מבינה שמשמעות השאלה עד היכן מתייחסת לכמוד הלימוד, ועל כך מביאה הגמרא את תשובתו של אמר אבי יהודה אמר שמואל, כגון זבולון בן דן, שהיה תלמיד חכם מפורסם בימיהם, שלימדו אבי אביו, דהיינו סבא שלו, מקרא ומשנה ותלמוד. וכמובן שאין הגמרא על התלמוד שלנו, אלא כהבנה לטעמי המשניות, וכן הוא לימד אותו הלכות ואגדות. מה כשהגמרא מעיטיבי הקושיה ממקור תנאי על דברי שמואל, שאומר את הברייתא, לימדו מקרא, אין מלמדו משנה. זאת אומרת, מסביר רש"י, שאין חובה על האב ללמד את בנו, אלא במקרא, ומכאן ואילך ילמד הבן את עצמו. ואמר רבה על דברי הברייתא, מקרא זו תורה, לא כולל נביאים וכתובים. וקשה על דברי שמואל, שאמר שחייב אדם ללמד את בנו כזבולון בן דן, מקרא ומשנה ותלמוד הלכות ואגדות. מתרצת הגמרא, ששמואל התכוון לומר כזבולון בן דן ולא כזבולון בן דן. שההשוואה לזבולון בן דן היא לא השוואה מוחלטת. כזבולון בן דן שלי� ומכאן למד שמואל, עד היכן אדם חייב ללמד תורה לצאצאים שלו, ועל כך אמר רב יהודה בשם שמואל לבנו ולנכדו. ולא כזבולון בן דן, לגבי כמות החומר הנלמד, דאילו הטעם, ששם הסבא לימד את זבולון בן דן, מקרא, משנה ותלמוד והלכות ואגדות, ואילו אחא, ואילו כאן בבריית המבואר, שחיוב כמות החומר שהאבא צריך ללמד את הבן, זה מקרא לבד. ממשיכה הגמרא ומקשה, ואבי אביו מי מחייב, האם הסבא מחויב ללמד את בנו, כפי שהסברת את דברי שמואל, והתניא, והרי שנינו בברייתא, על הפסוק, נקרא בפנים, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך. הרי שכתוב שחיוב הלימוד הוא בניכם, ולא בני בניכם. אז אם כך אומרת הברייתא, ומה אני מקיים? כיצד אני אסביר את הפסוק הבא, נקרא בפנים, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך, והודאתם לבניך ולבני בניך. שמשמע שיש חיוב ללמד גם את הנכדים, אומרת הברייתא, שזה בא לומר לך, שכל המלמד את בנו תורה, מעלה עליו הכתוב, כאילו לימדו לו לא ולבנו ולבן בנו עד סוף כל הדורות. אז אם כך קשה על שמואל, שאמר שהחובה על האבא היא ללמד גם את הנכד, מתרצת הגמרא, הוא שמואל דאמר כי היי הייתנא, כשיטת התנא של הברייתא הבאה, דתניא, ששנינו בברייתא על הפסוק, ולימדתם אותם את בניכם. אין לי אלא בניכם שמוזכרים בפסוק. חובה ללמיד גם את בני בניכם, מניין היא נלמדת, תלמוד לומר, והודעתם לבניך ולבני בניך. הרי שיש חובה ללמד גם את הנכדים. אז אם כן, מה תלמוד לומר בפסוק הראשון, בניכם? אלא מכאן דורש התנא, בניכם ולא בנותיכם. שאת הבנות יש חובה ללמד מה שנוגע אליהם, אבל אין בהם את החיוב של מצוות תלמוד תורה. ועוד באותו עניין אמר רבי יהושע בן לוי, כל המלמד את בן בנו תורה מעלה עליו הכתוב כאילו קיבלה מהר סיני, והמקור לכך שנאמר, והודאתם לבניך ולבני בניך, וסמיך ליה, וכתוב בסמיכות, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. הוא מסביר את הדברים המהר"ל מפראג, שהיה רב פוסק הלכה מקובל והוגה דעות מגדולי ישראל בתקופת האחרונים. הוא היה בקיא גם בפילוסופיה, באסטרונומיה ובשאר המדעים של תקופתו, וגם היה מנהיג רוחני פוליטי ובעל מהלכים אצל רודולף השני, קיסר האימפריה הרומית בימיו. וכך הוא כותב בספרו חידושי אגדות במקום, וזה כי כאשר השפיע השם יתברך התורה למשה ואחר כך לישראל, התורה הזאת היא לדורות עד סוף כל העולם. ולכך אמר, מי שלימד תורה לבן בנו שהוא משפיע, כמו כן התורה נחשב לו לא כאילו קיבלה מהר סיני. והוא מרחיב, כי התורה שהיא שכלית, השפעתה בלי קץ ובלי תכלית, כי אין גבול וגדר לתורה כלל, ולכך, כאשר הוא נחשב משפיע, וזהו כאשר הוא מלמד לבן בנו תורה, הוא נחשב כאילו השפיע עד סוף כל הדורות, ולכך אמר בסמוך, המלמד בן בנו תורה נחשב כאילו קיבלה מהר סיני. ודבר זה, כי כמו שההשפעה הולכת סוף כל הדורות, כך כל השפעה יוצאת מן התחלת ההשפעה. כמו הפסוק בקהלת, כל הנחלים הולכים אל הים, וממקום שהם באים, שם הם שווים ללחת. וכך, המשפיע לבן בנו תורה, השפע הזה הולך עד סוף כל הדורות, וזה נחשב כאילו השפע יוצא מן הנחל שהוא שורש השפע, וידוע כי הר סיני, שם היה התחלת השפע. ועוד באותו עניין מספרת הגמרא, רבי חייא בר אבא אשכחי מצא לרבי יהושע בן לוי דשא דידיס נא ארישי וקאם ממתי לליאנוקה אל לבי כניסתה. הוא מסביר רש"י שהוא ראה אותו שהוא שם סדין שאינו ראוי לעטיפת הראש, אלא כיסוי ראש בעלמא הוא שם על ראשו, רק כדי שלא ללך בגילוי ראשו, והוא לא הספיק להתעטף בסודרו בגלל שהוא הזדרז להביא את הילד הקטן שלו לבית הכנסת ללמוד תורה. אמר לי, שאל רב חייא בר אבא את רבי יהושע בן לוי, מייק מה היה כל כך דחוף שמיהרת לצאת בלא עטיפה הוגנת לך? אמר לי, ענה לו רבי יהושע בן לוי, מי זוטר? האם קטן בעיניך, מי ידכתי והודאתם לבניך, וסמיך ליה, ובסמוך לזה כתבה התורה, יום אשר עמדת לפני אלוקיך בחורב? שמזה למדנו שהמלמד את בני בנו תורה, מעלה עליו הכתוב, כאילו קיבלה מהר סיני. ואכן, מכאן ואילך, גם רבחיה בר אבא לא טעים אומצא. הוא לא היה טועם את הסטייק שהם היו רגילים לטעום בבוקר. עד דמכר לינוקה הוא עד שהוא היה חוזר עם הילד על מה שהוא לימד אותו אתמול, ומלמדו הפסוק חדש נוסף. הוא מספר את הגמרא, שגם רבא בר אבונה לא תא עם אומצא, לא היה תואם את הסטק על הבוקר, עד דמייטל לינוקה לבית מדרשה. עד שהוא היה מביא את הילד לבית המדרש. אמר רב ספרה משום רבי יהושע בן חנניה, מי דכתיב? מה משמעות לשון הפסוק, ושיננתם לבניך? מדוע כפלה התורה את האות נ' ולא כתבה את המילה ושיניתם? אלא מכאן לומדים, אל תקרה ושיננתם, אלא ושילשתם. הוא מסביר המערב בחידושי האגדות את אופן הלימוד, שהתורה יכלה לכתוב ושינתם, והיא כתבה ושיננתם, שזה עדיין במשמעות של שינון, אבל זה גם צורת הניקוד של המילה ושילשתם. ומכאן למד רבי יהושע בן חנניה שלעולם ישלש יש אדם שנותיו, שליש במקרא, שליש במשנה, שליש בתלמוד. אבל מקשה על כך הגמרא, כיצד אדם יכול לשלש את שנותיו? מי יודע כמה חייה? האם אדם יודע כמה הוא יחיה? שעל פי זה הוא יכול לשלש את שנותיו? מתרצת הגמרא, לא צריכה, לא נצרכו דברי רבי יהושע בן חנניה, אלא ליומי, שאדם ישלש את ימי השבוע. כלומר, שני ימים ילמד מקרא, שני ימים ילמד משנה, ושני ימים ילמד גמרא. עד לכאן פירושו של רש"י, הוא מקשה על כך תוספות שאין הדבר ברור. שהרי גם לפי הפירוש הזה שייך את השאלה, האם אדם יודע כמה הוא יחיה? שעל פי זה הוא יכול לשלש את ימי השבוע, שהרי אם הוא ימות באמצע שבוע, אז יוצא שהוא לא שילש את אותו השבוע. לכן, נראה לתוספות לפרש, שמדובר שבכל יום ויום עצמו הוא ישלש אותו, ועל כן תיקן בסדר רב-עם רבע, גאון, כמו שאנו נוהגים בכל יום קודם פסוקי דה זמרה, לומר מקרא ומשנה וגמרא. ורבנו טאון פירש, שמה שאנו לומדים היום רק גמרא, זה מפני שאנו סומכים על מה שנאמר במסכת סנהדרין, שהגמרא נקראת תלמוד בבלי, מפני שהיא בלולה במקרא, משנה וגמרא. וממשיכה הגמרא בממרה שעומדת בפני עצמה. לפיכך, נקראו הראשונים סופרים, מפני שהיו סופרים כל האותיות שבתורה, שהיו אומרים, האות ו של המילה דגחון, שנמצאת בספר ויקרא, פרק יא פסוק מ"ב, היא חציין של אותיות של ספר תורה. והמילים דרוש דרש שמוזכרות בויקרא פרק י' פסוק טז הם חציין של תיבות התורה. והפסוק שמתחיל במילה והתגלח בספר ויקרא פרק יג' פסוק ל"ג הוא חציין של פסוקים בתורה. והפסוק יכרסמנה e, חזיר מיער וזיזת די יראינה בספר תהילים פרק ט' פסוק יד', האות עין במילה דייער היא חציין של האותיות של תהילים. והפסוק והוא רחום יכפר עוון בתהילים פרק ע"ח, פסוק ל"ח, הוא חצי עוד הפסוקים של ספר תהילים. ועל כך באי, שאל רב יוסף, האם האות ו' דה המילה גחון, שאמרנו שהיא חציין של אותיות של ספר תורה, האם היא מהי גיסא או מהי גיסא? האם היא שייכת לחצי הראשון או לחצי השני? אמר לי, ענה לו לא אביי, נהייתי ספר תורה והמנינו. בוא נפשוט את השאלה על ידי שנביא ספר תורה ונספור את האותיות. מי לא אמר רבא בר בר חנא? בעניין אחר, שאומר רש"י, שלא התפרש היכן הוא אמר את זה, שלא זזו משם עד שהביאו ספר תורה ומנאום, אז בואו נעשה ככה גם אנחנו. אמר לו רב יוסף, הנה הוא, הם החכמים בסיפור שהעיד עליו רבא בר בר חנה, בקיעי בחסרות ויתרות. הם היו בקיעים במילים בתורה, מתי זה כתיב מלא ומתי זה כתיב בחסר. ענן לא בקיעינן אבל היות ואנחנו לא בקיאים בדבר הזה, אנחנו לא יכולים לבדוק האם האות ו' של המילה הגחון היא מהחצי הראשון או מהחצי השני. הוא ממשיך, ביי, שאל רב יוסף. ביי, הוא ממשיך ושואל רב יוסף. האם המילה והתגלה, כשאמרנו שהיא חצים של פסוקי התורה, היא מהי גיסא או מהי גיסא? היא מהחצי מהצד הזה או מהצד הזה? אמר לי, ענה לו אביי, שאומנם באותיות אנחנו לא בקיאים, אבל פסוקי מיה ליטו למנויי. לפחות את הפסוקים אנחנו יכולים להביא ספר ולספור ולבדוק. ענה לו רב יוסף שבפסוק אינם היא לא בקיא גם בחלוקת הפסוקים אנחנו לא דקי עתה, כשבא רבחה בר עדה מארץ ישראל לבבל, הוא אמר במערבה בארץ ישראל, פסקלה להי קרא לתלת הפסוקי. חילקו את הפסוק הבא לשלושה פסוקים שכתוב, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב הענן. עד לכאן החלק הראשון, החלק השני, בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם, עד לכאן החלק השני, ואז החלק השלישי, ויגד משה את דברי העם אל השם. כך שגם במניין הפסוקים, אומר רב יוסף לאביי, אנחנו לא בקיאים. ועוד באותו עניין תנורבנן שלנו רבותינו בברייתא. חמשת אלפים ושמונה מאות ושמונים ושמונה פסוקים, אבו פסוקי, זה כמות הפסוקים בספר התורה. יתר עליו תהילים, שמונה פסוקים, וחסר ממנו דברי הימים, שמונה פסוקים. וחוזרת עכשיו הגמרא לדרוש את הפסוק ושיננתם לבניך תנו רבנן שנו רבותינו בבריתה. על הפסוק ושיננתם זה מלמד שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. מסבירה שהיא חזור עליהם ובדוק בעומקם שאם ישאל לך אדם דבר אל תגמגם ותאמר לו אלא אמור לו מיד. והמקור לכך שנאמר הפכנו דף פסוק במשלי נקרא בפנים אמור לחוכמה אחותיית ומודה לבינה תקרא הוא מביא לכך רש"י שני הסברים. הסבר ראשון, שתהא בקיא בתורה כאחותך שאתה בקיא בה שהיא אסורה לך. הסבר שני, שהדבר נלמד מסוף הפסוק, שחוכמת התורה ובינתה תהא ידועה לך. ואומר תוספות בעמוד הקודם, שזה לא סותר את דברי הגמרא בבבא מציע, שתלמיד חכם צריך לשנות בדיבורו לגבי ידיעותיו במסכת, שמסביר רבנו תם שהכוונה, אם שואלים אותו אם למד את המסכת זו, אל יתגאה לומר שלמדה, כלומר למדתי הרבה. אבל הגמרא אצלנו מדברת, שאם שואלים אותו דבר הלכה, או שצריכים ללמוד ממנו מסכת, אז צריך שיהיו הדברים מחודדים בפיו, שלא יגמגם בדבר. וממשיכה הגמרא, ומביאה רצף פסוקים מתהילים. ואומר, כחיצים ביד גיבור, שנלחם בהם הגיבור עם אויביו, כן בני הנעוריב, שהם תלמידיו של אדם הקרו בניו. ואומר, חיצי גיבור שנונים, עם גחלי רתמים, שהחיצים, דהיינו, התלמידים הם שנונים. ואומר, חיציך שנונים, עמים תחתיך ייפלו בלב אויבי המלך. ואומר פסוק נוסף, אשרי הגבר אשר מילא את אשפתו מהם, לא יבושו כי ידברו את אויבים בשער. ומזה שהפסוק נלקט את הלשון כי ידברו, משמע שמדובר במלחמתה של תורה שבה מדברים. ושואלת הגמרא, מהי כוונת הפסוק את אויבים בשער? הרי מדובר על ויכוח בין תלמידי חכמים. עונה על כך, אמר בכי הברא אבא, שאפילו האב ובנו, או הרב ותלמידו, שעוסקים בתורה בשער אחד, דהיינו, בבית מדרש אחד, הם נעשים בוויכוח כאויבים זה את זה, ואינם זזים משם עד שנעשים בסופו של דבר אוהבים זה את זה. והמקור לכך שנאמר, על כן יאמר בספר מלחמות אדוני, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון. ודרש רב אבא רבא, אל תקרא בסופה, אלא בסופה. מסביר רש"י, שנאמר בפסוק ספר מלחמות, והכוונה מלחמה שעל ידי ספר. דהיינו, מלחמה בדברי תורה, שאהבה יש בסופה. וממשיכה הגמרא, תנו רבנן. שנו רבותינו בספרי. על הפסוק, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, ודרש הספרי את המילה, ושמתם כשתי מילים, שמתם, תם. מסביר רש"י, שם שלם שאינו חסר שום הצלה. שנמשלה התורה כשם חיים. משל לאדם שהיכה את בנו מכה גדולה, והניח לו רתיעה, תחבושת על מכתו, ואמר לו, בני, כל זמן שהרתיעה זו על מכתך, אכול מה שהנעתך, ושתה מה שהנעתך, ורחוץ בין בחמין בין בצונן, ואין אתה מתיירא. שמא הדברים שאתה אוכל או שותה, כגון דבש וכל מיני מתוקה שקשים למכה, יזיקו לך, כיוון שהרתיעה מגינה עליך. אבל תדע, ואם אתה מעבירה את הרתיעה ממך, הרי מעלה נומי. מסבירה שהיא אבעבועות, קיבי מוגלה. עד לכאן המשל, ועכשיו הנמשל. כך הקדוש ברוך הוא אמר להם לישראל בניי. בראתי יצר הרע ובראתי לו תורת תבלין. ואם אתם עוסקים בתורה, אז אין אתם נמסרים בידו של יצר הרע, שנאמר, הלא אם תתיב שאת. הוא מסביר רש"י, אם תיטיב לקח טוב שזו התורה, אז שאת תתנשא על יצירך. אבל, והיא אין אתם עוסקים בתורה, אז אתם נמסרים בידו, שנאמר בהמשך הפסוק, לפתח התת רובץ. ולא עוד, אלא שכל מסעו ומתנו של היצר הרע בך, דהיינו, שכל עניינו של יצר הרע זה באדם להחטיאו, שנאמר בהמשך הפסוק, ואליך תשוקתו. ואם אתה רוצה, אז על ידי שתעסוק בתורה, אתה מושל בו, שנאמר בהמשך הפסוק, ואתה תמשול בו. ואגב, שהזכרנו את יצר הרע, ממשיכה הגמרא תנוע בנן, שנוע בתינו בספרי. קשה יצר הרע, שאפילו יוצרו, דהיינו הקדוש ברוך הוא, קראו רע, שנאמר, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. ובעקבות כך, אמר רבי יצחק, יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום, שנאמר, רק רע כל היום. ומהלשון המיותרת כל היום, באו ללמדנו שכל שעות היום רעתו של יצר הרע מתחדשת. שהוא כל היום מחפש תחבולות חדשות כיצד ללכוד את האדם. ואמר רבי שמעון בן לוי, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום ומבקש המיתו שנאמר, פסוק בתהילים, צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו את הצדיק, אין הוא יכול לו כנגד יצר הרע שנאמר, בפסוק העוקב, אלוקים לא יעזבנו בידו. ועוד באותו עניין, תנא, שנינו את הברייתא הבאה, אדבי, בבית המדרש של רבי ישמעאל. בני, אם פגע בך מנוול זה, דהיינו יצר הרע, מושכהו לבית המדרש. אם אבן הוא נימוח, ואם ברזל הוא מתפוצץ, והמקור לכך. פסוק <אזוק> בירמיה שנאמר, הלא חוד דברי כאש נאום השם, וכפטיש יפוצץ סעלה. הרי שהתורה שהיא דבר השם, נמשלה כאש, והיא מפוצצת את הברזל. ואם יצר הרע קשה כאבן הוא, אז הוא נימוח, שנאמר, הוי כל צמא לכול המים. והתורה נמשלה למים, ואומר בפסוק נוסף, אבנים שחקו מים, שכוחם של המים לשחוק את האבנים. הוא מצטט את הגמרא את החובה הבאה שיש על האב לעשות לבנו, להשיא או אישה. ושואלת הגמרא מנהלן, מה המקור לכך? עונה הגמרא דכתיב, פסוק בירמיה נקרא בפנים, קחו נשים והולידו בנים ובנות, וקחו לבניכם נשים, ואת בנותיכם תנו לאנשים ותלדנה בנים ובנות, ורבו שם ואל תמתו. ומקשה על כך הגמרא, ביש למנוח לי להבין שבנו של האדם נמצא בידו, ולכן אמר הנביא שאדם יכול לקחת לבנו אישה. אלא, האם ביתו בידו של האיש היא, שאמר הנביא ואת בנותיכם תנו לאנשים? כלום יכול האבא להרגיל האנשים להשיאה? והרי הדבר לא תלוי לא באבא ולא בבת, אלא בדעתו של החתן המיועד. מבארת הגמרא, הכי כאמר לו, כך אמר הנביא ירמיה לישראל, ניתן למידי ולבשי וניחסי ייתן האב לביתו ממון. וילביש אותה ויכסה אותה כראוי, כי איכי דקפצו על האינשי, כדי שאנשים יקפצו על המציאה וירצו להתחתן איתה. הוא מצטט את הגמרא את החובה הבאה שהוזכרה בברייתא ללמדו אומנות. ושואלת לכך הגמרא מנהלן, מה המקור לחיוב זה? עונה על כך אמר חזקיה דאמר קרא שכתוב בפסוק. בקהלת נקרא בפנים, ראה חיים עם אישה אשר אהבת כל ימי חיי הבליך, אשר נתן לך תחת השמש כל ימי הבליך, כי הוא חלקך בחיים ובעמלך אשר אתה עמל תחת הש אם הפסוק מדבר על אישה ממשי, אז כשם שחייב האבא להשיאו אישה, כך הוא חייב ללמדו אומנות. שהמילה חיים מתייחסת לאומנות, שעל ידי הפרנסה תוכל לחיות עם אשתך. והקיש הפסוק בין האומנות לבין האישה. ואם המילה אישה, הכוונה לתורה היא, אז כשם שחייב האבא ללמדו תורה, כך הוא גם חייב ללמדו אומנות. וממשיכה הגמרא, ומצטטת את החובה הנוספת שמוטלת על האב לבנו, ויש אומרים, אף להשיתו בנהר. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? מדוע זו חובה המוטלת על האב? עונה הגמרא, מפני שחיות היו. זה דבר מצוי שיש בו סכנת נפשות, ולכן חייו של הילד תלויים בזה. ומסתבר לומר שהמקבילה לחיוב הזה כיום, שאדם חייב ללמד את ילדיו לחצות את הכביש בבטחה. וממשיכה הגמרא ומצטטת את הברייתא, רבי יהודה אומר, כל שאינו מלמדו אומנות מלמדו ליסטות. ושואלת הגמרא, ליסטות צל כדעתך? האם יעלה <עימה>, על דעתך לומר שבזה שהוא לא לימד אותו מקצוע, אז הוא לימד אותו בפועל להיות אלא, מסבירה הגמרא, כאילו מלמדו ליסטות. כפי שהסברנו במשנה, שאין ואקום במציאות. ואם הוא לא לימד את בנו מקצוע, אז כשבנו יהיה רעב, הוא ילסתם את הבריות. ושואלת הגמרא, מהי בניו? מה מוסיף רבי יהודה על דברי תנא קמא? עונה הגמרא, איכא בניו, יש ביניהם את ההבדל, דאגמרי איסקא. אם האבא לימד את הבן להיות סויכר, לתנא קמא, הרי לימדו פרנסה, לרבי יהודה, שהדגיש שאדם צריך ללמד את בנו דווקא אומנות, האב לא יוצא ידי חובה אם הוא מלמד את בנו לעשות מסחר, כי פעמים שאין לו במה לעשות סחורה, ואז הוא עומד ומלסתם את הבריות. ציטוט מהמשנה, כל מצוות האב על הבן, אחד הנשים ואחד נשים, חייבים. ושואלת הגמרא, מהי הכוונה כל מצוות האב על הבן? אילם, האם תאמר שהכוונה לכל מצוות הדמיכא יב אבא למי בדברי? שכל המצוות שהאב מחויב לעשות לבנו, כגון למולו ולפדותו, שמצוות כאלה גם נשים חייבות, והתניא. והרי שנינו את הברייתא בדף כ"ט, האב חייב בבנו למולו ולפדותו, ומזה נדייק, אביו אין, אכן הוא חייב לעשות את זה לבן, אבל אמו לא חייבת. עונה על כך, אמר רב יהודה, הכי כאמר, כך צריך להסביר את דברי התנא, כל מצוות האב המוטלות על הבן לעשות לאביו, כגון כיבוד הורים ומורה מפני ההורים, מצוות כאלה, אחד הנשים ואחד נשים חייבין. אומרת הגמרא, תנינא תנו בנן. לפי הסברו של רב יהודה, יש הרחבה לדברי המשנה בברייתא הבאה, שנאמר בפסוק, איש אמו ואביו תיראו. ומהמילה איש, אין לי ללמוד אלא שאיש חייב בכך. אישה מניין, כשהוא אומר תיראו בלשון רבים, מראה כאן שניים. זה אומר שגם האישה מחויבת במורא הורים, אבל אם כן, מה תלמוד לומר איש? מבארת הברייתא, שזה בא ללמד, שאיש סיפק בידו לעשות. כלומר, הוא יכול לקיים את החיוב הזה, כי אין מוחה בידו. ולכן אין לו פטור. לעומת זאת אישה, אין סיפק בידה לעשות, מפני שרשות אחרים עליה, והכוונה לבעלה, ולכן יכול להיווצר מצב שבו היא תהיה פטורה מכיבוד אב ואם בגלל בעלה. ומשלים את הדברים, אמר רבי דיבר אבין, שאמר רב, שאם נתגרשה אישה, שניהם שווים, שהרי היא כבר לא משועבדת לבעלה, ולכן גם היא מצווה כמו האיש בכיבוד הורים. ועוד באותו עניין תנו רבנן, שנו רבותינו הברייתא. נאמר בפסוק אחד, כבד את אביך ואת אמך, ונאמר במשלי, כבד את השם מהונך. ומהשימוש במילה כבד בשני הפסוקים, לומדים שישבע הכתוב, כיבוד אב ואם לכבוד המקום. וכך גם לעניין מורה. נאמר, איש אמו ואביו תיראו, ונאמר, את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד. הרי שישבע הכתוב, מוראת אב ואם למוראת המקום. ועל אותו אופן נאמר, מקלל אביו ואמו מות יומת, ונאמר, איש איש כי יקלל אלוהיו ונשא חטאו. הרי שישבע הכתוב, ברכת, שזה לשון סגין האור, לקללה, ברכת אב האם לברכת המקום. אבל בהכאה ודאי אין השוואה, שלמרות שנאמר, מכה אביו ואמו מות יומת, ודאי אי אפשר לומר כן לגבי ריבונו של עולם. שהרי אין הכאה כלפי מעלה. ואומרת הברייתא, וכן בדין שיוקשו לכיבוד ומורה על הבן, מפני ששלושתם שותפים בו. וכך גם תנור הבנן, שינו רבותינו בבריתה הבאה, שלושה שותפים הם באדם, הקדוש ברוך הוא ואביו ואמו. בזמן שאדם מכבד את אביו ואת אמו, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליהם כאילו דרתי ביניהם וכיבדוני. ואומר רש"י שהדבר מפורש במסכת נידה, איש מזריע לובן שבו, אישה מזרת אודם שבו, והקדוש ברוך הוא נופח בו את הנשמה, שהיא מאפשרת את מראה העין ושמיעת האוזן והדיבור. ועוד באותו עניין, טניה, שנים ובמחילתא, רבי אומר, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שבן מכבד את אמו באופן טבעי יותר מאבי, והסיבה לב דבר, מפני, הפכנו דף, שמשדלתו בדברים, שהאימא מפתה את הבן, נותנת לו ממתקים ודברים כאלה, כאשר היא רוצה להשיג ממנו דברים. ולפיכך, הקדים הקדוש ברוך הוא בפסוק את כיבוד האב לכיבוד האם. מצד שני, וגלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שהבן מתיירא באופן טבעי מאביו יותר מאמו. מפני שמלמדו האב תורה, אז לפיכך הקדים הקדוש ברוך הוא בלשון הפסוק את מורה האם למורה האב. וממשיכה הברייתא על עיקרון שלושת השותפים, תני תנא כמי דרב נחמן, אמר שונה הברייתות את הברייתא הבאה לפני רב נחמן, בזמן שאדם מצער את אביו ואת אמו, אומר הקדוש ברוך הוא, יפה עשיתי שלא דרתי ביניהם, שאילמלא דרתי ביניהם ציירוני. עד לכאן דף למד, למעוניינים בהרחבה, הזכירה הגמרא שהראשונים נקראו סופרים. מפני שהיו סופרים כל האותיות שבתורה. והביאה הגמרא שהם היו אומרים שהאות ו' דגחון זה חציין של אותיות של ספר תורה, והמילים דרוש דרש זה חציין של תיבות התורה, והפסוק שמתחיל במילה ויתגלח הוא חציין של פסוקי התורה, והאות עין במילה יער בפסוק בתהילים יכרסמנה חזיר מיער זה חציין של אותיות של תהילים, והפסוק ואורח חום יכפר עוון זה חצי ספר תהילים בפסוקים. ומעיר על כך מסורת הש"ס במקום. חידוש גדול הוא! כי כל חומש וכן בתיקונים מדויקים, בפרשת צו פרק ח' סוף פסוק ז', על הפסוק ויאפוד לו לא בו, נדפס על צידו של החומש, שפה חצי התורה בפסוקים. ולהלן תקציר של מאמר של הרב מרדכי גרינברג. הרבה קולמוסים נשברו בניסיונות לבאר מאמר תמוה זה דגחון היא אמצע התורה באותיות. וכבר העיר רבי מנחם עזריה מפאנו, והיה לפנינו בבית המדרש והעיד מתוך הכתב, כי אין בתורה אותיות במספר זה, זולתי, שלושים ריבו וחצי בקירוב. המספר המדויק, כפי שהעידו האחרונים, הוא שלוש מאות וארבע אלף שמונה מאות וחמש אותיות. והגאון רבי ראובן מרגליות זצ"ל הציע את הפירוש הבא, על פי הכתוב בזוהר, שיש שישים ריבו אותיות בתורה. שבירושלמי נאמר שהתורה נכתבה לשחורה על גבי אש לבנה. הכתוב זה השחור. הלבן הוא האוויר שביניהם, שהרי כל עוד חייבת להיות מוקפת גביל. על כן נאמר שהרואה ספר תורה שנשרף צריך לקרוא שתיים, אחת על הכתב ואחת על הגביל. ויש גם רווחים בין התיבות, ואת שירת הים יש לכתוב אריח על גבי לבנה, ואת שירת האזינו בשני טורים, ופרשיות פתוחות וסתומות, ושורות ריקות שבין חומש לחומש. הרי שספר תורה כולו מכיל הרבה יותר ממה שכתוב, אותיות נראות, ורווחים לאותיות שאינם נראות. וזו הייתה גדולתם של הסופרים הראשונים, לדעת גם את מניין האווירים, ואנן לא בקיאים בזה. וזהו שאמרו שספר תורה, כל הקלף, כולל האווירים, מכיל מקום לשישים אותיות. אבל עדיין יש לתמוה על המאמר בגמרא שלנו, שו של המילה גחון הוא אמצע התורה באותיות. הרי עמדו רבים על החשבון ומצאו שכיוון שכאמור מספרם הכולל של אותיות התורה הוא 304,805, אז האות האמצעית היא אחר 152,402, ובאמת ו' דה גחון זה רק אחרי 157,235 אותיות. אז אמנם יש שכתבו שאין לנו בקיאים בחסרות ויתרות, אך זה דבר זר מאוד שיהיו ההפרשים כל כך גדולים. וגם המשך הגמרא תמוה, דרוש דרש חציין של תיבות, וכבר עמדו על כך שמניין התיבות שבתורה הוא 79,980 תיבות, אז נמצא שחצי התורה זה 39,990 תיבות, ובאמת דרוש דורש היא המילה ה-40,921, והרי יש כאן הפרש של כאלף תיבות. בעל התורה השלמה הלא הוא הרב מנחם מנדל כשר. שעלה לארץ בשליחות האדמו"ר מגור, והקים ועמד בראש ישיבת שפת אמת, ובהמשך הוא הציל את האדמו"ר מגור ואת בני משפחתו במלחמת העולם השנייה, והעלה אותם לארץ. הוא גם תמך בציונות באופן מובהק, וכתב על כך את ספרו המפורסם "התקופה הגדולה". הוא מביא פתרון מופלא משמו של רבי יצחק יוסף זילבר, שהיה מתמטיקאי ופיזיקאי. הוא סבל רבות ברוסיה הקומוניסטית על ניסיונותיו לשמור שבת, ובשנת תשל"ג הוא עלה לארץ. הוא העלה רעיונ והוא פרסם מאמר במוריה, ושם הוא סיפר שהוא מצא את היסודות בספר בשם כתר תורה. הוא מצא שיש בתורה 17 אותיות משונות. למשל, בית רבתי במילה בראשית, אותיות זהירות כמו האות א' בויקרא, וכן אות אחת קטועה, שהיא האות ו' במילה שלום בפרשת פנחס. ומתוך 17 אותיות משונות אלה נמצא שהאות ו' דגחון, היא האות התשיעית מביניהן, דהיינו האמצעית. מכאן שדברי הגמרא שו"ד דגחון אמצע התורה באותיות לא מכוון לאמצע של כל אותיות התורה, אלא לאמצע של אותן 17 אותיות משונות. אז הוא עדין גם לגבי דרוש דרש, שהן אמצע התיבות שבתורה. זילבר מביא שיש בתורה 77 מילים כפולות בעלות שורש אחד. החל מפרשת בראשית במילים הרמס הרומס וכלה בסוף ספר דברים, במילים מטה מטה. והנה נמצא שהתיבות דרוש דרש הן המספר ה-39, בדיוק אמצע התיבות הכפולות, ואף כאן מתברר שאין כוונת התורה שדרוש דורש זה אמצע התיבות של כל התורה כולה, שכאמור אין הדבר תואם את המציאות, אלא זה האמצע של התיבות הכפולות. והוסיף הרב קשר במילואים לתורה שלמה פרשת שמיני, שגם דברי הגמרא בקידושין, שהאות עין במילה יער זה אמצע תהילים, גם שם הדבר אינו מכוון לכמות האותיות. ולכן הוא הסביר את הגמרא בדרך של רבי יצחק יוסף זילבר, שבתהילים ישנם חמש אותיות משונות, גדולות וקטנות. העין היא האות האמצעית שביניהם. אולם הרב קשי הריכשה על שיטה זו מדברי הגמרא שם, שהרי רבי יוסף הסתפק עם האות ו' דגחון ומאי גיסא ומאי גיסא. והוא הסביר את הספק שאין אנו בקויים בחסרות ויתרות, ומזה לכאורה משמע שהמדובר בסך הכולל של האותיות. אלא אפשר שדברי רב יוסף, לפי שאין אנו בקיאים בחסרות ויתרות, הכוונה שישנם באותיות החסרות והיתרות, אותיות משונות נוספות שלא ידוע לנו עליהן.